החילונים רוצים לשתות קפה ברחובות דווקא בתשעה באב? שישתו. לא נכנסת לאף אחד לספל הקפה שלו. אבל קצת תמוע בעיניי רצון להתנער מכל מה שקשור ללאומיות, להיסטוריה, לנכסים האינטלקטואליים של התרבות העברית. ואז להתלונן שהדתיים מנכסים לעצמם את היהדות. לא רוצים לצום? אוקיי, מה החלופה החילונית שתסייע לקבע את היום הזה בזיכרון הלאומי? יום שקרו בו כמה דברים מאוד לא נעימים לעם היהודי, ובעיקר מאוד גורליים. לא, אומרים החילונים. כל המסורת הזאת בלבוש תרבותי זו הדתה. הנה, הגענו לנקודה. הדתה. בבתי הספר, בצבא, בכיכר, הדתה בכל מקום. אישית, אני לא חושבת שיש הדתה. אף אחד לא יושב בחדרים אפלים וזומם להחזיר בתשובה את כל אזרחי ישראל. ההרכב הדמוגרפי משתנה ובתהליך טבעי הערכים והאפיון של החברה הישראלית מתעצבים בכל פעם מחדש. אז עכשיו זו החזרה לשורשים. לבית אבא, כמו שאומרים בריאליטי. אבוי, זועק הפורום החילוני. ילדים חילוניים ילמדו את התפילה לגשם בשיעור גיאוגרפיה. כל עוד הם לומדים על תהליכי עיבוי ועידוי של העננים גם בדרך המדעית ויודעים שמים הם H2O, אני בסדר עם זה. המפקד שולח לקרב את החיילים שלו בציטוט פסוקים מהתנ"ך. ממש חוטא לדמוקרטיה. אני רוצה לראות נשיא אמריקני שיעז לשכוח God Bless America לפני המבצע הבא באפגניסטן. אז בעצם אין הדתה, אבל זה לא אומר שאין בעיה. שפה היא ראי של מגמות ותהליכים. עד לפני 10 שנים, המונח הזה, הדתה, לא היה קיים בכלל בעברית. כמו צדק חברתי, גם הדתה היא טרמינולוגיה שמשקפת מצב רוח לאומי. פעם זו הייתה תחושה קשה של מעמד הביניים שנמאס לו לשאת בעול לבדו. ועכשיו אלה חילונים שמרגישים מאוימים מהשתלטות דתית. עם תחושות, אני לא מתווכחת. אם יש מי שמרגיש, מישהו גרם לו להרגיש ככה. וכאן המשימה היא של הדתיים דווקא. מה עשינו לדת שהיא הפכה כל כך דמונית ומפחידה בעיני ישראל החילונית? למה פעם חזמר כמו איש חסיד היה שבר את הקופות, והיום אין לו סיכוי להצליח מחוץ לבני ברק? מי שמאמין לא מפחד, מעולה. אבל גם מי שלא מאמין, ממש לא אמור לפחד מהיהדות, אלא לראות בנכס. ואם זה לא המצב, באת את באב כדי שנבדוק מה בדיוק השתבש.